ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרה שלנו על התורה ועל הקוראן. הערב אנחנו שמחים לארח את פרופסור נחם אילן. פרופסור אילן הוא חוקר את ההיסטוריה האינטלקטואלית של יהודי ספרד והמזרח בימי הביניים ובעת החדשה. הוא עומד זו השנה הרביעית בראש בית הספר ליהדות בקמפוס הירושלמי של הקריה האקדמית אונו. הבמה שלך. ערב טוב, תודה רבה. יש לנו דרך ארוכה, אז בואו נצא לדרך. אני מבקש שכל מי שהוא לא רכז שטח בשב"כ או כונן בטיפול נמרץ, שיואיל לכבות את הטלפון שלו. פרק כ"א בבראשית הוא פרק שעוסק בשלושה עניינים, ואנחנו נקרא כאן את החלק האמצעי מתוך הפרק הזה. ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק, ותאמר לאברהם גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. ויאמר אלוהים אל אברהם, אל יירא בעיניך על הנער ועל אמתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרע. וגם את בן האמה לגוי ישימנו, כי זרעך הוא. אני עוצר פה לרגע. בדרך כלל מסבירים את הפסוקים האלה כך, שאלוהים כאילו קורץ ליצחק, לאברהם, ואומר לו בחייך, יהיה בסדר. ולפי דעתי, מי שמפרש כך את הפסוקים, הוא מפרש לו את המקרא. מפני שהתנ"ך לא מאחל ולא מבטיח לאף אחד חיים קלים, ולהפך, התנ"ך כולו הוא ספר שמדבר על קשיים, על משברים, על תסכולים, על כישלונות. שאלוהים יבוא ויגיד דבר כזה לאברהם, עזוב, בחייך, יהיה בסדר? אז בשביל צריך את כל הסיפור הזה. זה נגד רוח המקרא. אני חושב שצריך לפרש את הדברים האלה אחרת לגמרי. תואילו בבקשה להסתכל שוב על פסוק י"א. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. אוקיי, אז זה רע בעיניך, ומה עכשיו? אברהם תקוע. ורק בגלל זה אלוהים נגלה אליו, ובעצם אלוהים אומר לו, אם אתה חושב שאני אעשה לך את החיים קלים, ואני אגיד לך איך להתמודד עם מסר מורכב או עם מסר כפול, תשכח מזה. כי זה מה שאלוהים אומר לו כאן. הוא אומר לו, מצד אחד שמע בקולה, כשברור שזה one way ticket. לשלוח את ישמעאל למדבר זה אל המוות. ומצד אחר הוא אומר לו, וגם את בן האמה לגוי ישימנו כי זרעך הוא. איך שהדברים יכולים להתקיים ביחד? לא ברור איך. אבל בעצם מה שאלוהים אומר פה לאברהם, חביבי, אתה צריך להחליט בעצמך. זה טיבה של הכרעה ערכית, שאתה צריך להכריע בין שני ערכים. אחרת כל העסק הוא בלוף. מה קורה? וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמה ואת הילד וישלחיה, ותלך ותטע במדבר באר שבע. ותטע בעין, זאת אומרת, התברברו בשטח. עכשיו, כל אחד מאיתנו יודע שאנחנו קוראים פה סיפור קצר, זאת אומרת, המספר איננו מספר הכל, כי הוא סומך על האינטליגנציה של הקורא שיכול להשלים כל מיני פרטים. השמש קופחת, הם אוכלים מן הלחם, הם שותים מן המים, ויכלו המים מן החמד, פסוק ט"ו, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים, ותלך, ותשב לה מנגד. הרחק אם תחווי קשת, כי אמרה, אל אראה במות הילד. ברור שזה רגע של משבר. ברור שישמעאל הולך למות. זאת אומרת, אני לא יכולה לראות את זה. ברור גם מדוע. המשימה העיקרית שלי כאימא, היא משימת כישלון עכשיו. אני לא מממשת את האחריות ההורית שלי כלפי בני. אני לא יכולה להגן עליו פיזית. ברובד הקיומי הבסיסי ביותר. ותשב מנגד, ותישא את קולה ותבק. מה נשאר לה לעשות? רק לבכות.
היא חסרת אונים לחלוטין. וישמע אלוהים את קול הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה, מה לך הגר? אל תראי. עכשיו כולנו יודעים שלמי שלא פוחד לא צריך להגיד אל תפחד, אבל כשאומרים לו אל תפחד זה רק מגביר את הפחד, כי זה אומר שיש ממה לפחוד. כשאומר לה אל תראי, זה לא מרגיע. צריך לנסח את הדברים גם על דרך החיוב. אל תראי, כי שמע אלוהים אל קול הנער באשר הוא שם. ושמע במקרא בדרך כלל אומר משהו לא על הכושר הפיזיולוגי של האוזן, אלא שמע במובן קיבל, הסכים. קומי, הנה הניסוח על דרך החיוב, קומי, שאי את הנער, והחזיקי את ידך בו, כי לגוי גדול אשימנו. ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים, ותלך, ותמלא את החמת מים, ותשק את הנער. ויהי אלוהים את הנער, ויגדל. אנחנו כבר בסיטואציה אחרת. מן התמונה הקונקרטית אנחנו עוברים עכשיו למשפט שמתאר תקופת חיים בלתי קצובה. ויגדל, וישב במדבר, ויהי רובה קשת. חברים, רובה כאן אין לו שום קשר לכלי הירייה שבאנגלית נקרא גן. רובה הוא בן הזוג של הריבה, רובה זה נער. היה נער שמשתמש בקשת, כל כך הגיוני. ראיה לכך מן הערבית, משרד החינוך ויזארת א-תרביה, זאת אומרת אלה שצריך לחנך אותם, כי הוא עדיין נער, הוא עדיין איננו בשל, הוא צריך עוד ללמוד. רובה נער, לפי פשוטם של הדברים. וישב במדבר פרן, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. ביידיש מילה אחת, אונזרר. היא באה ממצרים, שפחה מצרית, היינו פרק ט"ו, אז משלנו. יש כאן עוד קטע קצר מפרק כ"ה, לענייננו דלגו בבקשה לפסוק ט', פסוק ח'. ויגבע וימות אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע. הניסוח הרך ביותר, השלם ביותר, ההרמוני ביותר. ויאסף אל עמיו, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. איך ישמעאל יודע מזה בכלל? יש לו וואטסאפ? יש לו אס-אם-אס? הוא מצייץ? מאיפה הוא יודע על זה? חשבתם על זה פעם? יתרה מזו, אם הוא בא לקבור את אביו והוא קובר עם יצחק, הם עושים את הכל על פי מה שמתואר פה. תראו, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה, אל שדה עפרון בן צוחר החיתי אשר על פני ממרא. ואחר כך מסופר על השדה, שום דבר על מתיחות בין האחים. ישמעאל לא כועס על אבא שלו ולא נותר לו. זאת אומרת, הוא כנראה היה באיזושהי סביבה קרובה, כך שגם אם לא מיענו את הידיעה אליו במישרין, הדברים התגלגלו והגיעו לאוזניו, והוא תפס את הדברים כאיזושהי חובה שלו. כל זה לא כתוב, אבל אלה דברים שהקורא יכול וגם צריך להשלים בסיפור המקראי. תמונה ראשונה. לא הבאתי כאן את הפרק הבא, כי הפרק הבא קשור למפגש הבא. הפרק הבא הוא העקדה. חברים, איפה יצחק קדמן כשצריך אותו? אברהם הוא אבא קטלני. פרופסור אורי סימון כינה את פרק כ"א עקדת ישמעאל. בפרק הזה הוא עוקד את בנו הבכור, בפרק הבא הוא עוקד את בנו השני. אדם מסוכן מאוד אברהם. אני אומר את זה בסרטיות, אברהם יוצא בצורה נוראה מתוך שני הפרקים הללו. איפה הוא עוקד את ישמעאל? סליחה? איפה הוא עוקד את ישמעאל? הביטוי עקדה, המילה עקדה היא מילה סימבולית שהציע פרופסור אורי סימון, כדי לתאר את מעשה ההריגה בעצם שיש כאן. אלמלא ההתערבות של אלוהים, אברהם שלח את ישמעאל אל המוות. מה זה לשלוח אותו למדבר עם מימייה ועם לחם? מעבר להרים ולגבעות, אומרות האגדות ישנו מקום, שאיש ממנו חי עוד לא חזר. זה ממש אותו דבר, חברים. אברהם הוא אבא מסוכן מאוד בשני הפרקים האלה. הוא גם בעל מסוכן. אנחנו מדברים על מקצת שבחיו. לפני שנים טבע פרופסור יעקב אלבוים, שהייתה לי הזכות להיות בין תלמידיו,
ביטוי שחשוב למפגש שלנו. המקרא המשוכתב. כשהוא עסק במדרש הלא קדום, המדרש הקדום זה בראשית רבה, ויקרא רבה, פסיקתא דרב כהנא, אבל כשהוא עסק במדרש של אחרי האסלאם, פרקי דרבי אליעזר, סדר אליהו רבה, משפחת התנחומה, כי תנחומה זה לא שם של חיבור, אלא זה שם של סוגה, הוא טבע את הביטוי מקרא משוכתב. וכוונתו הייתה לומר שבמדרשים המאוחרים, בשונה מן המדרשים המוקדמים, עוסקים לא ברסיסים, אלא יש סיפור מעובה, סיפור גדול יותר, וחלק מן הסיפורים שיש במדרשים המאוחרים, זה בעצם שכתוב של הסיפור המקראי. שכתוב זה לא שכפול. שכתוב זה כתיבת הסיפור המקראי באופן אחר, ובמקרה שלנו, הסיום הזה של פרק כ"א הוא בלתי נסבל. אברהם יוצא רע מאוד, כי הוא התנהג רע מאוד. ואז בואו נראה מה עושה המדרש המאוחר עם הדברים הללו. תואילו להפוך את הדף. נקרא קטע מתוך פרקי דרבי אליעזר. מדרש ארץ ישראלי על ספר בראשית ומחצית ספר שמות, עם הרבה סיפורים לא רסיסים אלא סיפורים עם עלילה, כאין מה שיש לנו כאן, ותזכרו לנגד עיניכם ותודעתכם מה השתמע מפשוטם של הפסוקים בפרק כ"א. דברים שניסיתי לסמן במהירות. שלח ישמעאל ולקח לו אישה מבנות מואב. זה לא מה שכתוב בתורה, נכון? בתורה כתוב, אבל לא הוא בחר. לפי התורה מי בחר? אמא שלו. עכשיו אתם מבינים, מכירים את המשפט על האקדח המעשן בתמונה הראשונה, נכון? אז ברור שהעניין הזה יצטרך להתפענח בהמשך. לאחר 3 שנים הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו. כבר כאן אנחנו רואים את אברהם כאב שמתגעגע, ואב שיודע איפה נמצא בנו. זאת אומרת, יש איזה שהם קשרים שהתורה לא סיפרה עליהם, אבל המדרש מניח אותם, והגיע לשם רגע, ונשבע לשרה שלא ירד מעל הגמל במקום שישמעאל שרוי שם. אני לא יוצא מהאוטו. זה מה שכתוב, נכון? אני לא יוצא מהאוטו. עכשיו, הפרט הזה מן המדרש יכול להשתלב היטב עם הרבה דברים שמסתמנים מתוך היחסים המאוד מורכבים בין אברהם לשרה בתורה. כן? הוא צריך אישור שלה, הוא עובד אצלה, תקראו לזה איך שאתם רוצים. ובכן, לאחר 3 שנים הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו, ונשבע לשרה שלא ירד מעל הגמל במקום שישראל שרוי. תמן זה שם בארמית. והגיע לשם בחצי היום ומצא את אשתו של ישמעאל. אמר לה, היכן הוא ישמעאל? אמרה לו, הלך הוא ואימו להביא פירות ותמרים מן המדבר בעבודה. אמר לה, תני לי מעט לחם ומים, כי עייפה נפשי מדרך המדבר. הצירוף של לחם ומים הוא צירוף של הדברים הבסיסיים, אנחנו מוצאים את זה כבר לפני כן עם מלכי צדק מלך שלם ובעוד מקומות אחרים. אמרה לו, אין לי לחם ולא מים. בעברית שלנו, לך תחפש את החברים שלך. אמר לה, כשיבוא ישמעאל, הגידי לו את הדברים הללו, וכאן יש משפט בהסגר, ובן חכם כחצי חכם, אני סומך על האינטליגנציה שלו, זאת אומרת, גם אם חוכמתי עברה אליו רק במידה חלקית, אני סומך עליו, ואמרי לו, זקן אחד מארץ כנען בא לראותך, ואמר, חלף זה החלף, כן? חלף מפתן בידך שאינה טובה לך. איזשהו קוד. וכשבא ישמעאל מן המדבר, הגידה לו את הדברים הללו, ובן חכם כחצי חכם, ההנחה של אברהם מתממשת, יש לה כיסוי, והבין ישמעאל שהמפתן היא אשתו, ושהיא מתפקדת כמפתן גרוע, מפני שהיא לא הציעה לאברהם שום דבר, וגם אחרי שהוא ביקש, היא לא נענתה לבקשתו לדברים בסיסיים מאוד, וגרש אותה. אבל התמונה לא מסתיימת כאן. ושלחה עמו, ולקחה לו אישה מבית אביה. בית אביה
על פי התורה? מצרים, חברים. ושמה, ופטימה שמה. פטימה הייתה אחת מבנותיו של הנביא, מוחמד. ועוד אחר 3 שנים, זאת אומרת, זה כבר 6 שנים אחרי הגירוש, ועוד אחר 3 שנים הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו. ונשבע לשרה כפעם הראשונה שאינו יורד מן הגמל במקום שישמעאל שרוי שם. והגיע לשם בחצי היום, ומצא שם אשתו של ישמעאל, ואמר לה, היכן הוא ישמעאל? עד כאן זה ממש שכפול של הסיפור. אמרה לו, הוא ואימו הלכו לראות את הגמלים במדבר. בעבודה. אמר לה, תני לי מעט לחם ומים כיפה נפשי מדרך המדבר, והוציאה לחם ומים ונתנה לו. עמד אברהם והיה מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא על בנו, ונתמלא ביתו של ישמעאל מכל טוב ממין הברכות. וכשבא ישמעאל, הגידה לו את הדבר. זאת אומרת, מה היא אמרה לו? כל מה שאתה רואה פה, היה פה איזשהו זקן, היה ככה וככה, ופתאום, וידע ישמעאל, שעד עכשיו רחמי אביו עליו, שנאמר, כרחם אב על בנים. הנה השכתוב המקראי, חברים. מול הסיום הבלתי נסבל של פרק כ"א במקרא, של אברהם, האב הקטלני, הנה גרסה מתקנת. אם נשתמש במונחי הצלמים, take 2. מצלמים מחדש, חברים. ואברהם לא נוטש את ישמעאל, אברהם מתגעגע אליו, אברהם דואג לו, אברהם מתפלל עליו, אברהם מרחם עליו. חלב ודבש. מה זה אם לא שכתוב של הסיפור המקראי? מאיפה צץ הדבר הזה? בערך המאה השמינית. עכשיו, האזכור של שם אשתו השנייה, זו כמובן תוספת על מה שנאמר במקרא. במקרא לא נאמר איך קוראים לה, וכאן המדרש מוסיף. למען הסר ספק, אני מקווה שברור לכולם, ושאני לא משחית בזה נפשות זכות, שאנחנו קוראים ספרות ולא היסטוריה. אני לא אומר שזה מה שהיה. אני אומר שזה מה שמספרים. ושהסיפור הזה בא להתמודד עם איזשהו קושי, הוא בא להביע איזושהי עמדה. וברור שמתוך הסיפור הזה אברהם יוצא דמות הרבה יותר אנושית, הרבה יותר אבהית, עונה על הציפיות. עכשיו, השם פטימה נזכר כבר לפני כן במקור יהודי שלא הבאתי אותו, אני אספר לכם עליו בקצרה. במהלך העת העתיקה וימי הביניים נכתבו כל מיני תרגומים ארמיים למקרא, לחלקים מן המקרא. המפורסם מכולם הוא תרגום אונקלוס לתורה, שהוא עוד מהמאה הראשונה לפני הספירה. אבל נכתבו עוד כל מיני תרגומים, אחד מהם נקרא ירושלמי, אחד נקרא התרגום המיוחס ליונתן בן עוזיאל. יש כל מיני מדרשים כאלה שכל מיני חוקרים לקטו אותם, והמשותף לכולם שהם חומרים ארץ ישראליים, זה האחד. המאפיין השני שכולם כתובים ארמית, והמאפיין השלישי שבכל המדרשים שאינם, בכל התרגומים, סליחה, טעות פרוידיאנית, בכל התרגומים שאינם אונקלוס, יש הרבה חומר מדרשי. בתרגום המיוחס ליונתן בן עוזיאל, כשהוא מתרגם, הוא מפרש את הפסוק ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים, אז מסופר שאמו לקחה לו 2 נשים. לאחת קוראים, בדפוסים זה כתוב עין, ד', י', ש' א', אבל זה שיבוש קל, זה עיישה. עיישה הייתה אחת מנשותיו של הנביא, ולשנייה קראו פטימה, ביתו של הנביא. ברור שכאן יש איזושהי ספיגה מן העולם שבתוכו הדברים האלה נשתלו. רוב התרגום של יונתן הוא תרגום קדום יותר, אבל לא רק פה אלא גם במקומות אחרים מוכרות דחיבות, אינטרפולציות מאוחרות, דבר שמעיד כמובן על חיותו של התרגום הזה, כי בתרגום עבש
לא משנה מה נכניס, אף אחד לא יראה את זה. יש תוספות מאוחרות יותר בתרגום המיוחס ליונתן. על כל פנים כאן ברור שיש כאן דחיבה של שני שמות שקשורים בנביא, מפני שבאסלאם וגם בקרב היהודים ישמעאל נתפס כאביו הקדמון של הנביא. וכך הדברים הללו משתלבים ונרקמים ליריעה יפה אחת. זאת אומרת, לכאורה אפשר להגיד, מה זה משנה איך קוראים לנשותיו של ישמעאל? זה לא משנה, אבל הטקסט מאפשר כאן לקשור את הדמות המקראית ישמעאל עם דמות שאנחנו מכירים מסביבנו במאה השמינית כמחולל האסלאם. ובעניין הזה יש תמימות דעים בין המוסלמים לבין היהודים, שהמוסלמים הם צאצאי ישמעאל. שוב, לא חשוב אם זה נכון או לא, כולם מאמינים בזה. ולכן, הנה הזדמנות לבוא ולהגיד, ואתם יודעים איך קראו לנשותיו? אז אנחנו עוברים פה מישמעאל לנביא, מהנביא לישמעאל, אחת הייתה אשתו, אחת הייתה אשתו, אבל אלה שמות מהסביבה. מי ששתל את השמות הללו בתרגום המיוחס ליונתן, לא היה בקיא בפרטים, אבל את הכללים הוא הכיר. אז זה מסביר את העניין של פאטימה. זה מהר מדי, חברים. אוקיי. אז עד עכשיו צברנו שני דברים. יש לנו הרובד המקראי, ויש לנו הרובד המדרשי שעליו. עכשיו נעבור לצד המוסלמי. אני מניח שבמפגשים הקודמים הזכירו עמיתי המרצים את המונח חדיף. כן? התורה שבעל פה המוסלמית, שיש לה הרבה מאוד מאפיינים דומים למדרש שלנו. ומה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נקרא שני קטעים מן החדיף, משני חדיפים שונים, ונראה איך הסיפור הזה על ביקורי אברהם אצל ישמעאל משובץ בהם. הסיפור הראשון לקוח מסחיח אל-בוכרי, אני אסביר מה פירוש הכותרת. סחיח בערבית פירושו של דבר בריא או אמיתי. בוכרי כשמו הוא אדם שמוצאו מבוכרה, מלומד שחי במאה התשיעית, מגדולי המלומדים באותם ימים, אדם שאסף הרבה מאוד מסורות, ובקרב קובצי החדיף מדובר על 4 רמות של אמינות, והחדיף שלו נמצא ברמה העליונה, שמרבים מאוד לצטט אותו. עכשיו, זה שהוא נמצא ברמת האמינות העליונה, זה אומר משהו על אמונתם של המוסלמים. זה לא אומר שזה עומד באמות מידה ביקורתיות, כפרניות של חוקרים כמוני. אבל דעו לכם שאמות מידה ביקורתיות מעניינות מאוד, גם מבחינת הצורה, וגם מבחינת הסגנון, וגם מבחינת התוכן, הפעילו כבר מלומדים מוסלמים בימי הביניים. זאת אומרת, הקריאה שלהם הייתה קריאה לא תמימה, אלא קריאה מודעת, קריאה ביקורתית. ויש כאן קטע שאני תרגמתי למפגשנו, ואנחנו נקרא את הדברים, ואני אעיר הערות תוך כדי הקריאה. סיפר לי אחמד בן סעיד אבו עבדאללה, סיפר לנו והב בן ג'ריר מפי אביו, מפי איוב, מפי עבדאללה בן סעיד בן ג'ובייר, מפי אביו, מפי בן עבאס, יישאו שניהם חסד מאת הבורא, מפי הנביא, תפילת אללה עליו וברכתו לשלום. זאת אומרת, יש לנו כאן מסורת שעוברת בעל פה, ומספרים לנו מי מסר מפי מי, וזה מגיע עד הנביא. זאת אומרת, לכאורה לפחות, יש כאן שרשרת רציפה אמינה מאוד. שמה אמר הנביא? אללה ירחם על אם ישמעאל, לולא הייתה נחפזת, היה זמזם מעיין שופע. זמזם הוא מעיין שנמצא בקרבת מכה. עכשיו חברים, מכאן זה היה זמזם. והוא גם שופע, תודו. אולי בכל זאת אפשר לחבות? אוקיי. כשאנחנו קוראים את הסיפור המקראי, זירת ההתרחשות היא מדבר באר שבע. נכון?
כשאנחנו קוראים את הטקסטים המוסלמיים, הזירה היא מכה. ואנחנו נראה איך בעצם הדמויות נעות כאן על ציר המקום, כדי ליצור מתאם לפחות מלאכותי בין הסיפורים. מה שמשרת את האינטרס המקראי זר לאינטרס החדית'י, המוסלמי. ולכן אל תתפלאו שזירת ההתרחשות מועתקת אלפי קילומטרים דרומה. אז לולא משהו שעשתה אם ישמעאל, זמזם היה מעיין שופע. זה דבר שמעורר סקרנות. ולכן בהמשך אנחנו נראה באמת על מה מדובר כאן. זה מין כתב חידה בשלב הזה, למה הוא רומז. מסורת שנייה, אמר אל-אנסארי, סיפר לנו אבן ג'ורייג' שאמר, לגבי כפיר אבן כפיר, הרי סיפר לי ואמר, אני ועות'מאן בן אבי סולימן, היינו יושבים סעיד בן ג'ובייר, שאמר, לא כך סיפר לי אבן עבאס, אלא אמר, אברהים ניגש אל ישמעאל ואימו, עליהם השלום, כשהיא מניקה אותו ואימה נוד קטן בלוי, שלא הביא אותו, ואחר כך הביא אברהם אותה ואת בנה ישמעאל. לאן הביא? למה הביא? לא ברור. ועכשיו מגיעים לקטע נוסף, שבו העלילה הספרותית הרבה יותר עשירה. סיפר לי עבדאללה בן מוחמד, סיפר לנו עבד אל-רזאק, הודיע לנו מעמר מפי איוב אל-סחטיאני, וכפיר בן אל-מוטלה בן אבי ודעה, והאחד מוסיף על חברו. זאת אומרת, יש כאן סיפור שיש לו כל מיני גרסאות, הוא מהדהד בכל מיני מקומות, וכאשר נפגשים אנשים, כל אחד תורם את חלקו לסיפור הסינתטי, כמובן. אמר אבן עבאס, הדבר הראשון שלקחו הנשים מאום ישמעאל הוא האזור, זאת אומרת החגורה. היא קיבלה אזור כדי למחוק את השפעתה של שרה. את השפעתה על שרה, סליחה, תודה על התיקון. זאת אומרת, מהדהד כאן משהו מן המתח שיש בבראשית ט"ז. ועל מנת לנטרל את ההשפעה שלה על שרה, לקחו ממנה את החגור שלה, דבר שמזכיר את גזיזת השיער של שמשון, כן? לוקחים ממנו את היתרון היחסי שלו. אחר כך הביא אברהם אותה ואת בנה ישמעאל כשהיא מניקה אותו, עד שהניח אותה ליד הבית. הבית זה שימוש במונח שיהיה רק אחר כך. היום אנחנו קוראים לדבר הזה התרמה, אבל בטית. זאת אומרת, להביא משהו שהוא בטרם היותו. הבית הוא בניין אחד, בניין הקעבה, שעדיין לא קיים בעת ההתרחשות הזאת. ובכן, עד שהניח אותה ליד הבית, ליד עץ גדול, הוא מצל מעל זמזם, במרומי המסגד, שזה כמובן ביטוי אנכרוניסטי לגמרי, מפני שעדיין אין מסגד, לא היה אז איש במכה, ולא היו במים. שם הניח את שניהם, והניח לידה שק ובו תמרים, ונוד ובו מים. אחר כך סב על עקביו ללכת, ואום ישמעאל בעקבותיו. אמרה, הוי, אברהים. הוי זה היה, כמובן, היה אברהים. לאן אתה הולך ומשאיר אותנו בנחל הזה שאין בו אדם ולא מאומה? היא אמרה לו זאת כמה פעמים, והוא לא פנה אליה. זאת אומרת, היא מדברת אל גבו. הוא הולך והיא רצה אחריו. אז אמרה לו, היא ראתה שעל שאלות עדינות הוא לא עונה, אז מעלים הילוך. אז אמרה לו, האם אללה ציווך על זה? אמר, כן. אמרה, אם כך הוא לא יזניח אותנו. אחר כך שבה לאן? אל הילד, אל התינוק, היא הרי מניקה אותו. אברהם הלך עד שכשהיה ליד המעבר בהרים, כך שלא יראוהו, הפנה פניו לעבר הבית, רק אז הוא הסתובב לאחור, אחר כך קרא את המילים האלה, הרים ידיו, כמובן בתפילה, ואמר, ריבוננו,
אני הושבתי את זרעי בעמק שאין בו זרע, עד שיבשיל. כשהם מודים, הם זה הגר, או שהיא נקראת כאן לא הגר אלא אם ישמעאל וישמעאל. זאת אומרת, אני את חלקי בעסקה עשיתי. עכשיו תורך. זאת אומרת, אני צייתתי לך, שמתי אותם במקום השמם, החרב, הצחיח, שבו הורית לי להשאיר אותם. מעכשיו, כדי שהם יחיו, אתה צריך לטפל בזה, לא אני. ואז מה קורה? אם ישמעאל החלה להניק אותו, סליחה, ולשתות מן המים ההם, עד שכשכלו המים בנוד, היא צמאה, וממילא צמא בנה. אנחנו שומעים פה הד של ויכלו המים מן החמת, בפרק כ"א בבראשית. היא התבוננה בו כשהיא מתפתלת או כשהיא נבוכה. שוב, אני לא ממלא את חובתי הבסיסית כהורה, לדאוג לקיום של ילדי, בעיקר כשהוא זקוק לי. מתוך מורת רוח היא חדלה להסתכל עליו, ותלך ותשב לה מנגד הרחק עם תחווי קשת, כי אמרה אל אראה במות הילד. זה ממש פרפרזה על הפסוק. היא מצאה שספה, עכשיו מוזכרים כאן אתרים באזור מכה שמוכרים מן הפולחן הקדם מוסלמי, וכמובן מן הפולחן המוסלמי, שזה חלק מן הטקס של העלייה לרגל. חוץ מהקפת הקאבה צריך לרוץ שם בין הרים, צריך לזרוק אבנים, טקסים שמוכרים בכל מיני הקשרים יהודיים גם כן. ובכן, היא מצאה שספה הוא ההר הקרוב ביותר אליה. היא עלתה עליו, התאמצה ועלתה כדי לראות אולי יש איזשהו מעיין אחר בסביבה. אחר כך פנתה לנחל, כשהיא מסתכלת היא רואה מישהו, אך לא ראתה איש, מקום שמם, צחיח לגמרי. היא ירדה מספה, וכשהגיעה לנחל הרימה את קצה סמלתה, מעשה סימבולי שבא לומר, אני מדמה שהאפיק יש בו מים זורמים ואני לא רוצה ששולי סמלתי ירטבו, ולכן אני מפשילה את הסמלה. ובכן, וכשהגיעה לנחל הרימה את קצה סמלתה, אחר כך התאמצה כמו גבר שמתאמץ עד שחצתה את הנחל. כאשר אני חוצה אפיק יבש, אז אני הולך כמו בכל מקום אחר, אבל כאשר אני צריך לצלוח מים, וכשאני חוצה את הנחל אני הרי הולך נגד כיוון הזרימה, כיוון הזרימה הוא כזה, אני חוצה כך, צריך להתגבר על הזרם, אני צריך להפעיל כאן יותר כוח, אז זה מה שהיא עושה. תראו, אני קורא שוב. אחר כך התאמצה כמו גבר שמתאמץ עד שחצתה את הנחל, זאת אומרת בדמיונה הנחל הזה הוא נחל שופע, נחל עם זרימה. אחר כך הגיעה למרווה, שזה עוד הר שם בסביבה, עלתה עליו והסתכלה אם היא רואה מישהו, אך לא ראתה איש. זאת אומרת, עלתה על הר אחד ולא ראתה, עלתה על הר אחר, תראו כמה היא משקיעה, כמה היא מתאמצת מול הגר הפסיבית בפרק כ"א, ותלך ותשב לה מנגד ותישא את קולה ותבק. בגרסה המוסלמית היא מתאמצת באופן פעיל למצוא מעיין. כך עשתה 7 פעמים. אמר אבן עבאס, אמר הנביא תפילת אללה עליו וברכתו לשלום, זה מאמץ האנשים ביניהם. היא עשתה את כל מה שהיא צריכה. כשהייתה קרובה למרווה, שמעה קול ואמרה שקט, כלומר לעצמה. אחר כך הקשיבה. ועוד שמעה ואמרה, כבר השמעת כשיש לך הצלה. אלוהים, אני הרי מכירה את שיטת העבודה שלך. כשאין לך מה להגיד אתה לא אומר. כשאתה מתגלה, זה סימן טוב. והנה מלאך במקום של זמזם, מה שלעתיד יקרא זמזם, באותו מקום יבש, צחיח, מתגלה למלאך. טוב, זה אנחנו יודעים כבר מן התורה, שלהגר אין בעיה לתקשר עם מלאכים, גם בפרק ט"ז, גם בפרק כ"א. אם תקשרת עם מלאכים בלי שום בעיה. הוא חיפש בעקבו, בכנפו, עד שנגלה המים. זאת אומרת, חשף קצת, זאת אומרת, המים היו קרובים מאוד לפני הקרקע.
היא אספה אותם זה את המים, ואמרה כך בידה, ושאבה מן המים בנות שלה, והם נשפכו אחרי שאספה, נורא מתסכל. אמר אבן עבאס, אמר הנביא, תפילת אללה עליו וברכתו לשלום, אללה ירחם על אסמאעיל אם תעזוב את זמזם. אוי לה אם היא תעזוב, זה המקום שהיא צריכה להישאר בו. כאן מקור חיותה וחיות בנה. או שאמר, יש כאן ויכוח מה בדיוק הוא אמר. לולא אספה מן המים, היה זמזם מעיין שופע. חברים, את המשפט הזה אנחנו מכירים מלמעלה. הנה המקור. הנה המקור. מה שבניתוח ספרותי נקרא סיפור אתיולוגי, כן? יש לנו כבר משהו. אנחנו רוצים למצוא סיבה מדוע הדבר הזה קיים. אמר, היא שתתה איפה והניקה את הוולד, את ילדה. אמר לה המלאך, אל תפחדו שמא תלכו לאיבוד. שהרי, אני עובר לעמוד הבא, כאן בית אללה, זה שוב מונח אנכרוניסטי, זה הרי מקום חרב, עוד אין שום דבר. כאן בית אללה שיבנה האלם הזה ואביו. ברקע המשפט הזה מהדהדים פסוקים שמופיעים במקומות אחדים בקוראן, שמי שבנה את הקעבה היה אברהם עם בנו ישמעאל. חברים, זה מזכיר מאוד את בראשית פרק כ"ח. וישכב במקום, ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. נכון? ממש אותה תבנית ספרותית. לא אותו מקום, לא אותו מנגנון, אבל בעומק זה ממש אותו דבר. ואללה אינו מזניח את אנשיו. הבית התנסה מן הארץ כמו גבעה, שמי השיטפונות מגיעים אליו וזורמים מימינו ומשמאלו. כך היה עד שחלפה על פניהם חבורה מג'ורהום. ג'ורהום זה אחד השבטים שהיו באזור מקה, בימי הנביא. אתם מבינים שאנחנו עושים כאן על במנהרת הזמן אלפי שנים. אבל זה כוחו של סיפור שהוא לא כבול לריאליה. הריאליה עובדת בשירות הסיפור ולא להפך. מגיעה מקדה. הם חנו בשיפולי מקה וראו ציפור חגה. אמרו, הציפור מסתובבת סביב מים. ציפור יודעת לזהות מה שאנחנו איננו יודעים לזהות. אם הציפור חגה סביב המקום הזה, סימן שכאן חבויים מים. אנו מכירים את הנחל הזה, ואין בו מים. משהו לא מסתדר לנו. הידע האישי שלנו, הניסיון המעשי שלנו, מול ההתנהגות של הציפור. הם שלחו נציג ושניים, והנה יש להם מים. הם חזרו וסיפרו להם על המים שיש בשפע. אמר, אסמאעיל הייתה ליד המים. לא ברור מי אמר, אבל הנה הקישור בין המעיין לבין אסמאעיל, שאנחנו קוראים לה אגר. ואז אותם אנשים מג'ורהום שאלו אותה, האם את מרשה לנו לחנות לידך? אמרה כן, אך אין לכם זכות במים. תזכרו את הנקודה הזאת, בהמשך היא תשרת אותנו. אמרו כן, בסדר, מקבלים את חוקי המשחק שלך. אמר אבן עבאס, אמר הנביא תפילת אללה עליו וברכתו לשלום, השאיר את אסמאעיל והיא אוהבת להתרועע. חנו ושלחו לאנשיהם, וכאן, וחנו עמם עד שהיו שם אנשי בתים משלהם. האלם גדל, למד מהם את הערבית, עלה ערכו בעיניהם ומצא חן בעיניהם. כשבגר, הסיעו לו אישה מהם. אין ביטוי מובהק מזה ליחסי הרעות בין שתי הקבוצות. אבל רגע אחד, איפה הסיפור שלך על ביקורי אברהם? הנה הוא מגיע, חברים. אסמאעיל מתה, בשונה ממה שיש בפרקי דרבי אליעזר, שישמעאל עובד עם בנו בשני הביקורים, פה הרגו כבר את אמו. לאחר שאסמאעיל התחתן, בא אברהם להודיע לו על ירושתו, אך לא מצא את אסמאעיל. שאל את אשתו לגביו, ואמרה, יצא לצרכינו. אחר כך שאל אותה על מחייתם ועל מצבם. אמרה, אנחנו ברע, אנו במצוקה ובצרה, והתלוננה בפניו. בשונה ממה שהיה בפרקי דרבי אליעזר, הוא לא מבקש שתכבד אותו, רק שואל, מה איתכם? כדי להבין מה הגישה שלה לחיים.
אמר כשיבוא אישך ברכי אותו לשלום ואמרי לו שיחליף את מפתן דלתו. כשבא ישמעאל הוא כאילו חש במשהו ואמר האם מישהו בא עליכם? הוא פונה אליה בלשון רבים, royal we, כן? royal you. אמרה כן, בא אלינו איש זקן וכזה, כזה וכזה, ושאל אותנו על אודותיך וסיפרתי לו. הוא שאל אותי לגבי מחייתנו וסיפרתי לו שאנחנו במתח וצרה. אמר, האם הוא ציווה לך משהו? אמרה כן. הוא הורה לי לברך אותך לשלום ואמר שנה את מפתן בית דלתך. אמר זה אבי והוא ציווני להיפרד ממך. הצטרפי למשפחתך, גרש אותה ונסע אחרת מהם. המתין אברהים ברצון אללה. אחר כך בא אליהם, אני מוסיף את המילה שוב, תשימו לב שכאן הוא לא מבקש אישור משרה, אבל הסיפור הוא עדיין אותו סיפור, אותו מוטיב. ולא מצאו, נכנס לאשתו ושאל אותה לגביו. אמרה, יצא לצרכינו. אמר, מה מצבכם? שאל אותה על מחייתם ומצבם ואמרה, אנחנו בטוב וברווחה, ודיברה טובות על אללה. אמר, מה מזונכם? אמרה, מה כתוב אצלכם? בשר. נשמע מוזר מאוד. העוקץ פה, וזאת אחת הראיות שהסיפור המוסלמי מושתת על הסיפור העברי, בערבית, בשר, לא, לחם, לחם זה בשר, לחם. אז מי שקרא לא ידע אם הוא קורא מילה עברית או מילה ערבית, והוא חשב שהוא קרא מילה ערבית, ולכן הוא המיר אותה בזה. אמר ומה משככם? אמרה מים, הנה הלחם והמים שראינו קודם. המאכלים הבסיסיים, זאת אומרת, שום דבר באמת לא השתנה ברמת החיים של ישמעאל ורעייתו, אבל היחס אל החיים השתנה. במקום להיות אישה נרגנת ומרירה, היא אומרת תודה על מה שיש. אמר אלוהים, ברך את ביתם בבשר ובמים. אמר הנביא, תפילת אללה עליו וברכתו לשלום, לא היה להם אז זרעון. לא היה להם, היה מתפלל עליו. אמר, אין אחד משניהם מסתפק במשהו זולת מכה, בלא שיסכימו עליו. זאת אומרת, עם כל הקושי, הם הבינו ששווה לחיות במכה, בגלל סגולותיו של המקום. בית אלוהים. אמר אברהם, כשיבוא אישך ברכי אותו לשלום וצבי עליו שישאיר את מפתן דלתו. כשבא ישמעאל אמר, האם מישהו בא אליכם? אמרה כן, בא אלינו זקן בעל צורה נאה ודיברה עליו טובות ושאל אותי לגביך וסיפרתי לו. הוא שאל אותי על מחייתנו וסיפרתי לו שטוב לנו. אמר, האם הורה לך משהו? אמרה כן, הוא מסר לך דרישת שלום וציווה לך שתשאיר את מפתן דלתך. אמר, זה אבי ואת המפתן. הוא ציווני שאדבק בך. אחר כך המתין ברצון אללה. אחר כך בא, זה ביקור שלישי חברים, בשונה מן המדרש, וישמעאל חידד חיצים לעצמו תחת עץ גדול ומצל סמוך לזמזם. כשראה אותו קם לקראתו. הם נהגו כמו שנוהג האב בבן והבן באב. וההמשך כל אחד יכול לקרוא אותו. אז כאן אנחנו רואים איך הסיפור היהודי נטמע בתוך המסורת המוסלמית עם התאמות מתבקשות. הזירה איננה מדבר באר שבע, אלא אזור מכה. ממילא התפקיד של שרה הוא שולי לחלוטין, כי היא איננה גיבורה בקוראן כמו שהיא גיבורה במקרא, ולכן לא צריך לבקש את רשותה, אבל פועל פה אותו הדפוס של שני ביקורים, של קוד, של פעם ראשונה האישה איננה מתאימה, בפעם השנייה היא מתאימה, והפעם השלישית אברהם מתנהג אל ישמעאל כמו שאב צריך להתנהג עם בנו, והבן מתנהג עם אביו כמו שבן צריך להתנהג עמו. בקיצור, חלב ודבש.
פשוט הרמוניה. נעבור עכשיו לטקסט הבא שלקוח מן הספר הזה, שאם מאירה מוכנה, אני מעביר אותו ביניכם ואני אשמח לקבל אותו בחזרה. זה ספר של דוקטור אביבה שוסמן שיצא לפני שנים אחדות, ספר נהדר שהיא תרגמה מערבית והקדימה והעירה הערות למה שנקרא בערבית כיסא סלנביה. כיסא סלנביה תרגום לעברית סיפורי הנביאים. העניין הוא שסיפורי הנביאים זה כמו תנחומה, זה שם של סוגה ולא שם של חיבור. יש כל מיני סיפורי נביאים, היא תרגמה כאן מסיפורי הנביאים של האדון אל-קיסאי שלא יודעים עליו כלום. לא יודעים איפה הוא חי, לא יודעים מתי. יש משערים שהוא חי במאה ה-11, יש משערים שהוא חי במאה התשיעית, וזה קשור לעבודת הדוקטור שהיא כתבה לפני כמעט 40 שנה אצל פרופסור חווה לצרוס יפה המנוחה שהייתה מלומדת גדולה ודגולה. אני אוסיף ואומר שלפני שיצא הספר הזה של אביבה, לפני שנים ספורות בלבד, יצא לפני שנים רבות ספרון, אני אגיד לכם בדיוק מתי הוא יצא, בדביר תרפ"ח, זאת אומרת לפני 90 שנה. לפני 90 שנה יצא הספר הזה שנקרא ילדי ערב, כותרת המשנה היא אגדות התורה ואגדות הנביאים, והוציא את זה יוסף מיוחס, אדם שהיה מלומד גדול, אדם פורה מבחינת הכתיבה, היה מהעילית האינטלקטואלית הספרדית, היה פעיל חברתי, אני עוד מחכה שמישהו יכתוב עליו לפחות דוקטורט אחד, הוא שווה יותר מאחד, אדם עתיר זכויות. התחילו עכשיו קצת לכתוב עליו בספר של עמוס נוי, יש עליו כמה דברים, אני מעביר גם את זה ביניכם. הוא פעל כאן במתכונת, פעם אחרונה שאני מטרטר אותך, אנחנו חברים, זה בסדר. כמו שנקט פרופסור יוסף יואל ריבלין בתרגומו גם לקוראן וגם לאלף לילה ולילה, שהוא כתב את זה בעברית כמו מקראית, גם מיוחס כתב את הדברים בעברית כמו מקראית, ויקום וילך ויפתח וכולי, כדי לתת לדברים נופך של עתיקות. וכאמור אנחנו קוראים ביחד את הקטע הרלוונטי מתוך סיפורי הנביאים של אביבה, שאביבה תרגמה, של האדון אל-קיסאי, ואנחנו נוכל לראות את ההבדלים, לפחות את חלקם, בין המסורת של אל-בוכרי לבין המסורת הזאת. אני כבר אומר שלו היה מדובר באותו סיפור, אז אחד מהם היה מיותר, כי השני נכנס לצל של הראשון. בכוונה הבאתי שני סיפורים שונים, ואפשר היה להביא גרסאות נוספות, אם זה היה קורס שנתי שעוסק בסיפורי הנביאים. אבל לצורך העניין זה מספיק כדי לראות שבאמת יש כאן איזושהי מסורת חיה שמהלכת ומתגלגלת, ולכן ברור שבפרטיה היא איננה אחידה, ויש כל מיני גרסאות של הסיפור הזה. חילופי הגרסאות מעידים על חיות הדברים. אני אוסיף עוד דבר אחד לפני שנקרא, שבתש"מ פרסמה אביבה מאמר בתרביץ. כל אחד יכול להיכנס היום ל-J-Store, בדרך הספרייה הלאומית, להוריד את המאמר בחינם, והמאמר נקרא ביקורי אברהם אצל ישמעאל, ושם היא מביאה כל מיני עמדות של מלומדים שסוברים שהסיפור של פרקי דרבי אליעזר שאוב ממקורות מוסלמים, והיא מראה שבעצם הרבה יותר הגיוני לטעון הפוך, שהגרעין הספרותי היה בפרקי דרבי אליעזר, ומלומדים מוסלמים מאוחרים יותר שאבו את הגרעין מפרקי דרבי אליעזר, תוך כדי התאמות שהם עשו להקשר המוסלמי. גם העתיקו את הדברים ממדבר באר שבע אל אזור מכה, גם עשו התאמות נוספות שאת חלקן נראה, וגם למשל הסיפור הזה עם הבשר, שהרבה יותר הגיוני שהמאכל הבסיסי הוא לחם ומים ולא בשר ומים. זאת אומרת שבמקור הייתה מילה עברית ולא מילה ערבית. אז אני קורא בעמוד 204 בספר של אביבה. הייתה למלך בת יפת תואר ויפת מראה, ושמה הגר. נתן אותה המלך לשרה במתנה. המלך הוא מלך
מצרים. אלה דברים שמופיעים כבר במדרש הקדום שלנו, של מה פתאום לשרי, היא עדיין שרי, זה עוד לפני היותה שרה, מה פתאום לשרי יש שפחה מצרית ושמה הגר? איך זה הגיע לידיה? זה הגיע לידיה באותה שהות קצרה שהם היו במצרים, שאומנם אלוהים התערב ואמר לפרעה, אתה לא יכול לעשות עם שרי מה שאתה רוצה, אבל היא שם, סליחה? כן, אבל היא אישה מיוחסת, ואז הוא אמר, וואלה, עם אלה שווה להיות אפילו שפחה אצלם מאשר בת חורין במקומות אחרים, ונתן את ביתו שפחה לשרי. כאמור, זה לא היסטוריה לספרות, זה מביע כל מיני רעיונות שלא ניכנס אליהם עכשיו, אבל זה עומד ביסוד המסורת המוסלמית הזאת. מדרש יהודי עומד ביסוד המסורת הזאת. בא גבריאל אל אברהם, ובישר לו כי עתיד אלוהים להעניק לו משרה בן, אשר מחלציו יצאו נביאים רבים. ומהגר, בן אשר מחלציו יצא נביא ושמו מוחמד. חותם הנביאים. חותם, שתי הצורות אפשריות פה. מפני שבערבית אחד הכינויים של הנביא הוא חאתם אל אנבייה. חאתם אל אנבייה זה חותם הנביאים. זאת אומרת הנביא האחרון, אין אחריו עוד נביאים. דעו לכם שבימי הביניים בסביבת התרבות המוסלמית היו יהודים, אני מדגיש, שחשבו שמוחמד רמוז בתנ"ך. למשל, כשבפרק י"ז, פרק הברית, אלוהים מבטיח לאברהם שהוא ירבה את זרעו במאוד מאוד בגימטריה זה 92, ממש כמו מוחמד. אין ראיה חזקה יותר מגימטריה, נכון? וואלה. ובכן, וכאשר באה שרה בימים ולא התברכה בבן, העניקה את שפחתה הגר לאברהם, אנחנו שומעים פה את פרק ט"ז בבראשית, כן? בקוותה כי אלוהים יברך אותה בבן ממנה. שרי אמרה, אולי ייבנה ממנה. בא אברהם אליה, אל הגר כמובן, והיא הרתה לו. וכאשר מלאו חודשי הריונה, ילדה את ישמעאל, והנה על פניו אורו של נביאנו מוחמד. אם נשתמש במונח נוצרי, פרפיגורציה. נכון? ישמעאל הוא פרפיגורציה של מוחמד. ובכן, על פניו אורו של נביאנו מוחמד עליו התפילה והשלום, כאור הלבנה. התעצבה שרה אל ליבה, כי לא היה לה ילד, עד מלות לישמעאל 7 שנים. אז לא יכלה שרה לשאת עוד את מראה אברהם עם הגר, ונכנסה בה הקנאה, אמרה לו, הוי נביא אלוהים, איני רוצה שהגר תהיה עמדי בבית, שלחנה איפה אל אשר תחפץ. אנחנו שומעים פה את פרק כ"א שבו נפתח המפגש שלנו. נגלה עליו אלוהים לאמור, שא את הגר וישמעאל עד הגיעך אל ארץ הקודש. איזה תחכום. כי אנחנו חושבים שארץ הקודש זה פה, אבל כאן כמובן הכוונה היא אל מכה. הלך אברהם ואימו הגר וישמעאל עד הגיעם אל המקום הקדוש. הוריד את הגר וישמעאל קרוב אל הבית, הוסיפה אביבה קרי הקעבה, והבית כמוהו כתל חורבות, משרידי המבול. זאת אומרת, הוא עדיין איננו מיושב. אמר להגר, היי כאן עם בנך, כי על כך נצטוויתי. זה שונה מהסיפור של אל-בוכרי. אמרה, בידי מי תפקידני? ענה, מה זאת אומרת בידי מי? בידי ריבוני. פנה אברהם ימינה ושמאלה ולא ראה איש. אז אמר ריבוננו, הנה הושבתי את זרעי בעמק אשר לא ינבוט בו זרע אצל ביתך הקדוש. ריבוננו, למען יקיימו את התפילה, על כן מלא ליבם של אנשים בכיסופים עליהם, ושלח להם פרנסה מכל פרי למען יכירו טובה. ריבוננו, אתה יודע את כל אשר נסתיר ונגלה. ואלה פסוקים מאחת הסורות. שב אברהם וישירם שם, גבר עליהם החום. ראתה הגר עץ במקום שבו עתידה להיבקע באר זמזם, ותלתה עליו בגד כדי שישוחח, כדי שיצל, כן? למען יצל עליה מפני חום השמש. אז לו מי הנוד אשר היה עמם, ושניהם
הגר וישמעאל, צמאו. לא ידע הגר מה תעשה. והחלה לרוץ לעבר על שפה פעם ולעבר על מרווה פעם נוספת, והיא מבקשת מים ואומרת, אלוהינו, אל נא תמיתנו בצמא. ירד אליה גבריאל ובישר לה על הישועה. הסתלקה הגר מן המקום והלכה אל ישמעאל, והנה הוא חופר באדמה באצבעו, ילד עם האצבע, קרוב מאוד למה שקראנו שם עם השליחים של שבט ג'ורהום. אז נבקע מעיין זמזם, והגר נפלה פעם ארצה, משתחווה לאלוהים מתעלה. אחר אספה אבנים קטנות סביב המעיין, לבל התפזרו המים, היא אגמה חלק מן המים, נכון? בצורה פרימיטיבית, כי זה מה שעמד לרשותה. ואמרה לו, האסף זמזם, זאת אומרת, מים התאגמו, ומאז נקרא שמו כך. ולולא עשתה כן, היו המים ניגרים אל פני האדמה, מזרחה ומערבה. שהו שניהם שם עד שבאה שיירה מתימן בדרכה לכנען. הנה עוד קישור אל המקרא. ראו אנשי השיירה עופות חגים סביב הגר ובנה, התפלאו ואמרו, אין זו דרכם של בעלי כנף לחסות אלא במקום מים ויישוב. ניגשו ופגשו בהגר ובישמעאל ליד מעיין מים מתוקים. אמרו לה, האם בת אנוש את או בת שדים? אמרה, אני הגר, שפחת אברהם, ידיד אלוהים. ידיד אלוהים זה חליל אללה, כן? וזה בני ממנו, ואת המעיין הזה הוציא אלוהים לבני. אמרו, אם נביא את משפחותינו ונרגור כאן כידידייך, האם תמנעי מאיתנו מים? אמרה, הם של אלוהים, וישתו ממנו ברואי אלוהים, בשונה מן הגרסה של אל-בוכרי. אוקיי. שבו, נשאו עמם את משפחותיהם ומקניהם, והתיישבו במקום הקדוש. וכאשר הגיע ישמעאל לפרקו, נשא אישה מנכבדי השבט, והגר מתה. זה דומה לאותה מסורת. אחר הדברים האלה, קמה ליבו של אברהם אל ישמעאל. ביקש את רשותה של שרה ללכת, פה אנחנו רואים את ההשפעה של פרקי דרבי אליעזר הרבה יותר, נכון? ביקש את רשותה של שרה ללכת אליו והרשתה לו זאת, הביא לו גבריאל סוס מגן עדן, לא גמל, רכב עליו עד הגיעו אל המקום הקדוש, נכנס אל בית בנו ישמעאל ואמר, שלום עליכם בני הבית הזה. לא השיבה לו האישה, אלא רק אמרה, מה רצונך? בעל הבית איננו. אמר לאברהם, כאשר יבוא אישך, אמרי לו, החלף את צף ביתך. כאן הסיפור הרבה יותר גרעיני, כן? פחות מעובד מאשר בשתי הגרסאות הקודמות שראינו. ואחר כך שב לכנען. ובשוב ישמעאל מן הציד, סיפרה לו אשתו את הדבר, אמר לה, הצטרפי אל משפחתך. והיא עשתה כדבריו. לאחר מכן נשא ישמעאל אישה משבט ג'ורהום. את ג'ורהום אנחנו מכירים מגרסת אל-בוכרי. ושמה הלה בת עומרן בן אל-חרף, והיא ילדה לו 12 ילדים. זה מסתדר עם דברים שמופיעים בפרק כ"ה בבראשית, תבדקו אותי. כעבור זמן נחשף אברהם אל בנו ישמעאל בשנית. הביא לו גבריאל סוס, הוא רכב עליו ונסע ברשות שרה, וכשבא אל המקום הקדוש נכנס לבית ישמעאל ואמר, שלום עליכם בני הבית. אמרה אישה, ועליך השלום, איש נשוא פנים, הואל נא לרדת, בעל הבית איננו, אך ישוב בקרוב. אמר לה, היש עמדך אוכל? אמרה, אכן כן. הביאה לו לחם, פנקה ובה נתחי בשר וכוס מים, ועוד, אתם רואים פה יש גם את הבשר וגם את הלחם. ועוד הביאה בשר עוף צלוי. אכל אברהם, אחר כך רחצה את ראשו ומשחתו בשמן. אז אמר לאברהם, כאשר יבוא בעל הבית, תרשי בשלומו בשמי ואמרי לו, דבק בסף ביתך. הסתלק אברהם, ובשוב ישמעאל סיפרה לו האישה את אשר היה. אמר לה, הנך אתה מכובדת בעיניי יותר, בעבור זה שכיבדת את אברהם, שהרי את היא הסף. אחר הדברים האלה, אני כבר מסיים, דפנה.
אחר הדברים האלה נחשף אברהם אל ישמעאל בשלישית. זאת כעבור 23 שנים מיום פרידתו מישמעאל. הלך אליו ופגשו, אז נגלה אליו אלוהים לאמור, בנה את הבית הקדוש. לא ידע אברהם את גבולות הבית, זאת אומרת, מה המידות? שלח אלוהים ענן בגודל הקעבה, ואמר לו, חפור את היסודות ואל תחרוג מגודל הענן. החלו שניהם בכך, שניהם, אברהם וישמעאל. כמו שנאמר, אברהם יגבה את יסודות הבית, ועמו ישמעאל. ואז אמרו, ריבוננו קבל מאיתנו, אין אתה קשור וכולי. פסוק מן הקוראן. וכולי וכולי וכולי, והדברים נמצאים לנגד עיניכם. אני רוצה לסכם כדי לא לחרוג ממסגרת הזמן, ולהשאיר זמן לשאלות והערות. הבאתי לפניכם במפגש הזה 3 טקסטים ששייכים מבחינה ספרותית לאותה סוגה, המדרש. טקסט מדרשי אחד, טקסט יהודי, פרק כ"ט מפרקי דרבי אליעזר, ו2 טקסטים מן המדרש המוסלמי מהחדית'. וראינו איך דברים שמופיעים בפרקי דרבי אליעזר מהדהדים באופנים שונים בשני המקורות המוסלמיים. ברור שתופעה ספרותית כזאת איננה מתקיימת בתוך בועה. התופעה הספרותית, תסתכלו רגע על היד שלי, מלמדת אותנו על דופק החיים. מהדהדת כאן מציאות שבה חומרים מוסלמיים נשמעים גם בסביבה היהודית וחלקם נספגים. אני חוזר אל התוספת שיש בתרגום המיוחס ליונתן בן עוזיאל על שמות נשותיו של ישמעאל, עיישה ופאטימה. ומצד אחר מסורות יהודיות מהדהדות גם בקרב הציבור המוסלמי. הדבר הזה הוא כל כך אופייני למה שהיה במשך שנים רבות מאוד, במשך מאות שנים, בקרב יהודים שחיו בחברות מוסלמיות. הבידול, ההפרדה, התיחום, היו הרבה פחות מה שמכירים מסביבות נוצריות. חיו בצורה הרבה יותר מעורבת, ומכיוון שהיהודים לא נתפסו כרוצחי האל כפי שהם נתפסים בנצרות, ממילא לא הייתה איבה תיאולוגית, הייתה יכולה להיות איבה אחרת, אבל הרבה פחות חריפה, והיעדר האיבה התיאולוגית השפיע על המעמד המשפטי, שהשפיע על האפשרויות הכלכליות, שהשפיעו על המעמד החברתי. זאת אומרת, יש כאן משהו שהוא כמו צונאמי עם גלי הדף רבים ורחוקים יותר. ולכן באופן כללי אפשר לומר שמכיוון שבשונה מן הנצרות, שזו דת מיסיונרית שרוצה להפוך את כל בני האדם לנוצרים, האסלאם איננו דת מיסיונרית. ולכן לא היו תהליכי אסלום בדרך כלל, בכפייה, וכשהיו הם היו היוצאים מן הכלל. כשהם היו הם היו קשים מאוד, אבל ככלל לא היו תהליכי אסלום בכפייה. ולכן, מכיוון שהיהודים חשו מאוימים פחות, הם גם היו צריכים להתבצר פחות, להתגונן פחות, והם היו קשובים יותר לכל מיני דברים בחברת הרוב המוסלמית, ויכלו לספוג ממנה כל מיני דברים. וגם חברת הרוב המוסלמית יכלה להרשות לעצמה לספוג כל מיני דברים מן היהודים, מפני שהיהודים אינם רוצחי האל. ומה שאני הראיתי כאן הוא בלשון העברית המודרנית דוגמית בלבד. מי שהדברים האלה מעניינים אותו מוזמן לקרוא בספר של יוסף מיוחס, מוזמן לקרוא בספר של אביבה. תמצאו שם הרבה מאוד מפגשים תרבותיים בין החברה היהודית לבין החברה המוסלמית, ותודה רבה שהזמנתם אותי. תודה רבה לפרופסור נחם אילן. אנחנו נפתח את זה עכשיו לשאלות מן הקהל. כן, בבקשה. הזכרת שישמעאל התחתן עם 2 נשים, אחת בשם עיישה והשנייה בשם פאטימה. ואמרת שאלה שמות שאחת מהן אשתו של מוחמד והשנייה ביתו של מוחמד. השמות. עד כאן נכון. עד כאן נכון. עכשיו, אנחנו מדברים על תקופה, ואמרת שאלה שמות מהסביבה.
ככה הבנתי אותך. הבנת היטב. השאלה היא, אנחנו מדברים בתקופה של אברהם אבינו שהיא 4,000 שנה מהיום, זאת אומרת איזה 2,000 שנה לפני הספירה. בתקופה ההיא, האם בתנ"ך, אני לא מצאתי, אני לא ידוע יותר נכון, בתנ"ך איזשהו אזכור של דבר של ההתערבות הזאת בין ערבים ליהודים דאז, ואולי, זו מחשבה שלי, שמדובר בבני כנען, שהרי הערבים אומרים הם בני כנען. האם בני כנען הכוונה היא לאותם אנשים שמזכיר אותם התנ"ך, לאותם אנשים שאמרת שהתחתן מהם? תודה רבה על השאלה הזאת, שמאפשרת לי להבהיר משהו שאולי אמרתי אותו בחטף ולא הבהרתי אותו די הצורך. חברים, אנחנו עוסקים בספרות ולא בהיסטוריה. זאת אומרת, גם הדרשנים היהודים וגם הדרשנים המוסלמים אינם כבולים למגבלות היסטוריות. אתה יכול למצוא למשל במדרש שסרח בת אשר חייתה 100 שנים. זאת היסטוריה? לא. זה בא להביע איזשהו רעיון. אותו דבר כאן. אתה לא מצאת בתנ"ך כי אין בתנ"ך. אבל כאשר מלומדים מוסלמים התייחסו אל התנ"ך ואל עולמם, הם שזרו כל מיני דברים שהם שאבו מן התרבות היהודית. ואותו דבר היהודים. כאשר במאה השמינית, נניח, מישהו קורא את תרגום התורה המיוחס של יונתן בן עוזיאל, ויש בו המון חומר מדרשי, בוודאי בספר בראשית. הוא כבר יודע שבסביבתו היהודית והמוסלמית טוענים שמוחמד הוא צאצא של ישמעאל. אז מכיוון שהתורה ציינה שאמו לקחה לו אישה ולא נקבה בשמה, הוא אמר, הנה יש לי כאן הזדמנות להשלים ולהגיד איך קוראים לה. אז הוא לא יודע ביתו, אשתו, אבל הוא יודע שזה חלק מהמשפחה המלכותית. לכן לא מצאתי את זה בתנ"ך. זה מלמד לא על התנ"ך, זה מלמד על עולמם של בני ימי הביניים היהודים והמוסלמים כאחד. עניתי לך? בבקשה. שאלות נוספות, רבותיי. אני רוצה לשאול. בבקשה. שאלה שאני לא יודעת, איזשהו חסר כאן שיכול להיות שאין עליו תשובה, אבל בחדיף של על בוכרי, בוודאי החלק השני הוא מקביל לפרקי דרבי אליעזר. אבל החלק הראשון שלו מספר את הסיפור שאו שהוא גירוש הגר, או שהוא אולי איזושהי מטאפורה, כאילו על עקדת יצחק, כן? שאברהם לוקח ושם את הזה. מה שחסר כאן, וכן מופיע למשל בסיפור שתרגמה אביבה, כן, הוא הציווי של אלוהים. חסר החלק הראשון הזה, זאת אומרת, הגר שואלת אותו, האם אלוהים ציווה אותך? אז אברהם אומר כן, אבל הוא גם אומר לשרה שהוא לא ירד מהגמל, כן? לא יצא מהאוטו, כמו שאמרת. מה זה החסר הזה? למה זה חסר? זה אומר משהו? זה בולט. כשאני צריך להחליט על מה אני מדבר ב-60 דקות, אני צריך להחליט בעיקר על מה אני לא מדבר ב-60 דקות. לא, אני אומר ברצינות, צריך להבחין בין טפל לעיקר. מבחינתי העיקר הוא, כפי שמופיע בתוכנית, כפי שהצעתי לכם, לדבר על הרעיון של ביקורי אברהם אצל ישמעאל. ניסיתי להביא את הדברים בהקשר קצת יותר רחב, ולהראות מי עומד מלפניי ומאחוריי. עכשיו, כדי לעמוד על ההיגיון הפנימי בגרסה של אל-בוכרי, אז צריך לקרוא את הדברים האלה בצורה הרבה יותר יסודית. אני מזמין אותך שנעשה את זה שנינו, אבל לא עכשיו, זה לא לכבודו של הטקסט, זה לא לכבודם של אנשים, לפתור את העניין הזה בדקה או שתיים. צריך לראות אבל יש כאן חסר, אתה מסכים איתי שזה חסר, שזה כן, יהיה זועק. אני בעד לנסח את זה על דרך החיוב. זאת אומרת, לבוא ולומר שהפרק הזה אצל בוכרי מעוצב בתבנית שבה הוא מעוצב, מפני שזה משרת איזשהו היגיון חינוכי שלו, ששונה מההיגיון החינוכי של בעל פרקי דרבי אליעזר. בסדר? בבקשה. שאלות נוספות? אם ירשה לי... רגע, יש עוד מישהו שרוצה לשאול למעלה. בסדר? קצר ולעניין. אתה התחלת את ההרצאה הזאת בעצם תקופה שבעצם לא צוין כלום. כן, התקופה
שבן ישמעאל היה מתבגר לבין פתאום מוצץ, אוקיי, במות אבא שלו. נכון? זה מה שכתוב בתורה הרי, במקור. אוקיי? כן. וזה התחיל משם בעצם בלא ידוע. נכון? שהיה מדרש אוקיי. באותו אופן, אוקיי? האם יש סיפורים או דברים אחרים שמתייחסים לאותה תקופה? בצורות שונות, בסיפורים שונים, בדברים שונים, לא יודע. בקוראן אתה מתכוון. בכלל. כי הרי זה דבר לא יודע, זו תקופה לא יודע, אף אחד לא יודע כלום. אין שום בסיס עובדתי או היסטורי. אוקיי, אז אני אומר אמרת כך. שזה ספרותי, הספרותי יכול להיות כל דבר. אם יעבדו עליו, כל דבר יכול להיות ספרותי. אבל אני אומר דבר כזה. בתורה יש מעט מאוד על ישמעאל. בסוף פרק ט"ז מוזכר שהוא נולד. בפרק י"ז אלוהים מדבר כל הפרק, אברהם אומר שם 4 מילים, לו ישמעאל יחיה לפניך, ובסוף הפרק מסופר שאברהם מל את עצמו ומל את ישמעאל. הפעם הבאה שישמעאל מופיע הוא פרק כ"א בפסוקים שהבאתי, והפעם האחרונה זה פרק כ"ה, מה שהבאתי וקראתי רק חלק מזה. זה כל מה שיש בתורה על ישמעאל. בתורה יש לנו יחידות סיפוריות על ישמעאל. בקוראן אין לנו אפילו את היחידות הסיפוריות האלה. ישמעאל מוזכר יותר פעמים, אבל כל האזכורים הם אזכורים רסיסיים שלא מתלכדים לסיפור, וחלקם חזרה על אותו רעיון. למשל, שהוא עזר לאברהם לבנות את הקאבה. הוא מופיע בכמה רשימות של נביאים. זאת אומרת, ברור בקוראן שישמעאל בצד של הטובים, אין בזה שום דבר מפתיע. אז לגבי הדמויות ההיסטוריות, אני לא יכול להוסיף כלום. לגבי ההתמודדות הספרותית עם הדמויות הללו, אז כל מה שהבאתי כאן הוא מתאבן. גם במדרש היהודי וגם במדרש המוסלמי אפשר למצוא דברים נוספים לגבי ישמעאל, אסמאעיל. אידך זיל גמור. בבקשה. רגע, אתה צריך את המיקרופון כי מקליטים. הנה, מביאים לך אותו. מביאים לך אורך רוח. בבקשה. במקורות שלו במדרש, הפיוס בין אברהם וישמעאל, זה היה עבודתו של יצחק. הוא בא לאחר האיש, הוא החזיר את הגר אחרי מות שרה, החזיר את הגר לאברהם. כן. אז מפה, אבל אני לא רואה שהמוסלמים לקחו את הפיוס הזה מהמדרשים שלנו. ומאיפה בא העניין שאברהם רצה לבקר את ישמעאל, ולמה פעמיים, זאת בפעם ראשונה, שום דבר פעם שני זה היה מוצלח יותר. אני יכול לצטט את ירון לונדון מהשיר שלו על אליעזר בן יהודה, התשובה היא בת 2 מילים, ממוחו הקודח. לא, אני אומר את זה ברצינות, חברים, אנחנו קוראים כאן ספרות. מאיפה הדרשן מוציא את זה? מהדמיון היצירתי שלו. מה פתאום הוא כותב דבר כזה? אני הצעתי בהתחלה הסבר, אנחנו קוראים כאן מקרא משוכתב. אברהם יוצא דמות בלתי נסבלת מבראשית כ"א כפשוטו, ויש כאן ניסיון לעדן את הדמות, להעניש באלף, להפוך את אברהם לדמות אנושית יותר. לגבי כל פרטי הסיפור, אתה שואל סופר, למה הלבשת אותו חולצה סגולה? למה הוא הלך בדיוק במסלול הזה? למה הוא אמר לה בדיוק כך? זאת מלאכתו של הסופר. למרות שאצלנו יכול להיות הרמז מתוך כתורה. יש שאומרים שכתורה היא הגר. אז זה מה שאמר האדם הזה, שזה המדרש. כן, אבל חברים, זה עדיין מדרש. אתה אומר דברים יפים, אתה אומר דברים נכונים שאפשר לעשות אותם בצורה חריפה יותר, שגם כאן בא המדרש לעדן משהו מהותי אצל אברהם, שעל פי המדרש יצחק לא יכול היה להביא את רבקה אל אוהל אמו לפני שהוא פתר את העוול שנגרם להגר. זה מה שמשתמע מהמדרש שלנו, אוקיי? ועדיין, מאיפה הוא יודע את זה? ממוחו הקודח, כי הוא לא מספר היסטוריה, הוא מביע רעיון. יש כאן איזושהי עמדה מוסרית, זו ספרות. עוד שאלות חברים או הערות? בבקשה אדוני. רגע, אתה חייב את המיקרופון. חיים, תודה.
הנושא שאתה אומר שבשני הטקסטים אברהם מצטייר כאדם רע, זה לא מדויק. מה זה שני הטקסטים? בעקדה, בשתי העקדות. זה באותו טקסט, זה בתורה, בשני הפרקים. בשני הפרקים. ועקדת יצחק. אב קטלני. אבל זה ברשותך לא מקובל עליי. מסיבה פשוטה. כן, והיא? והיא שכתוב בפירוש שהדבר היה רע בעיני אברהם. כתוב בטקסט שהדבר היה רע. הקדוש ברוך הוא מת, שרה עושה את מה שהיא עושה, הדבר רע בעיני אברהם, והקדוש ברוך הוא מצווה אותו להישמע לשרה. אותו דבר גם בטקסט של עקדת יצחק, זה ציווי, ופה מדובר, זה לא טקסט היסטורי, זה טקסט אמוני. אותו אברהם, כשאלוהים אמר לו כל מיני דברים, הוא אמר לו, אלוהים, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? חלילה לך. אז מה אם אלוהים אמר? בזה שאלוהים אומר, הסיפור רק מתחיל, לא מסתיים. זה אותו אברהם. כן, כן, אבל מכיוון... כי ביצחק יקרא לך זרע. וגם את בן העמה לגוי אשימנו... אבל זה המבחן שקירקרור ואחרים מדברים על אברהם כאיש אמונה. זה לא רק טקסטים ספרותיים. אוקיי, אז אני שמח שאתה לא מסכים איתי, כי זה אומר שעוררתי אותך למחשבה, ואני אומר תמיד לתלמידים שלי, אתם לא צריכים להסכים איתי, תחשבו על מה שאני אומר. תודה רבה לפרופסור נחם אילן, תודה רבה לכם ושבוע טוב לכולם, נתראה כאן בשבוע הבא.